ש... פעם יש את הניסוח הזה מצד השכל. כן. אני מנסה להבין מה זה לא מצד השכל, אני מנסה להבין מה זה. כן, כי אתה מנסה להבין את זה בשכל. אבל אין, אבל איך תבין? תבין את זה בשכל. אז מה אני עושה? אז אני אגיד לך מה עושים. אני אומר לך איך אפשר להבין בלי שכל. אוקיי. נסביר לך. איך, מה זה אומר, מה זה אומר, תנסה להסתכל על זה בלי שכל? מה זה אומר? לא, לא, תקשיב, תקשיב. נסביר לך מה זה אומר פרקטית. זה אומר... נסביר לך פרקטית. אתה רואה מולך שולחן? תשובה כן. עכשיו, אני הסברתי 1,000 פעם שאתה רואה משהו, אתה צריך לגלות מאיפה המחשבה הזאת הגיעה לפה. איך, למה אני רואה פה שולחן עכשיו? איך הוא הגיע לפה? למה אני יודע שיש שולחן? מה אני מבין? אוקיי? עכשיו אני מסביר טוב טוב. תחכה, שאתה רואה שולחן, אתה צריך להגיע לתמלול. החושים שלי, אני אתן לך סתם דוגמה, לתמלול של החושים שלי קולטים אינפורמציה, קולטים פוטונים שזזים, שהאור נופל עליהם באיזה צורה, האינפורמציה הזאת מועברת למוח, המוח שלי רואה צורה, והתודעה שלי רואה את מה שהמוח רואה, אוקיי? והיא מאמינה למה שהחושים רואים, אוקיי? ולהיכנס פנימה, ופנימה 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 ופנימה, ובסוף אתה מגיע לי, אני מבדיל בין מה שיש למה שאין, ואז אם אתה מצליח לראות את ההנחת יסוד הראשונה של מה שאתה יודע, אתה בעצם יכול לראות את הדברים בלי שכל. עוד פעם, אתה צריך להגיע למצב שכשאתה, כשהאינפורמציה עובדת לך בראש, אתה רואה, אתה כאילו נכנס לעומק. תחשוב שיש מחשבות, ואתה עושה חור בתוך המחשבה, ואתה נכנס פנימה, עד שאתה מגיע לשכבה הכי עמוקה שלה, ואתה רואה איפה היא נולדה. איפה היא נולדה? לא היא נולדה בבית ספר. איפה היא נולדה כרגע, מה מקור החיות שלה? כרגע שנגיד שאתה זוכר משהו, מה מקור החיים? מה כרגע מחיה את המחשבה הזאת? מאיפה המחשבה הזאת? איך היא קיימת? מה מקיים אותה? מהי המחשבה הזאת? אוקיי? ואם אתה נכנס עמוק לתוך המחשבות של עצמך, מחשבות, תחושות, רגשות, רצונות, לא משנה, זה אותו דבר. אני, לא אני, יש, לא משנה, נכנס פנימה. אתה בסוף מגיע ללאוט, לשכבה מסוימת שבה אתה רואה שכל המחשבות כולה מבוססות על הפרדה בין יש להן. ואתה רואה את זה, לא אתה קורא בספר, קראתי בספר שהמחשבות מאוד מיישבים, לא, לא. אתה רואה, כאילו, כמו נגיד, אם עכשיו, אתן לך דוגמה. אתה מדבר על הנקודה, על המקום שבו, לפני שהדבר הופך למחשבה? אני ניסיתי להסביר מה זה נקרא רואה. תקשיב, רק אני מסביר עוד פעם את מה ששאלת. דוגמה, נגיד שיש אוכל שאתה לא מכיר, אוקיי? מביאים לך לטעום. אתה מכיר אותו, אז למחרת מביאים אותו עוד פעם, ואז הוא אומר לך, מה זה? אז אתה יודע. עכשיו, כשאתה יודע, אתה בעצם זוכר איך אתה יודע. אתה יודע מה, אני יודע כי אתמול הראו לי. אוקיי? יש דברים שאתה זוכר, כאילו אתה יודע מה מחיה את המחשבה. עכשיו, אני מדבר... זה לא מחיה את המחשבה? לא, נגיד לדוגמה, שאתה נגיד על האוכל, אתה אומר, אני זוכר שאני יודע מה זה בגלל שאתמול אמרו לי. כאילו, אתה רואה בעין את השורש. ניתן לך דוגמה. לא, ניתן לך דוגמה. נגיד שאומרים, נגיד שאתה הולך לרופא ואתה אומר, כואב לי הרגל. אתה מבין שכואב לי הרגל נובע, אתה מרגיש את הכאב, כאילו אתה לא אומר לו, אתה יודע, דוקטור, קראתי בספר שכואב לי הרגל, מה אתה מציע? לא, לא, אתה אומר כואב לי הרגל, אתה מרגיש, אתה מבין שהמחשבה כואב לי הרגל היא נובעת מהתחושה שיש ברגל. אני מדבר על מצב שכשאתה רואה שולחן, אתה רואה, כמו שאתה אומר כואב לי הרגל, אתה מרגיש כואב לי הרגל, כשאתה רואה שולחן, בוא נעשה יותר מזה, כשאתה אומר כואב לי הרגל, אתה מרגיש שכואב לי הרגל, אבל אתה גם מרגיש מאיפה נובע הרגשה שכואב לי הרגל. היא עצמו נובעת מחושים, מתודעה, וזה עצמו נובע מהזדהות, מהפרדה בין יש להם. אתה כאילו מרגיש את זה. זה לא כתיאוריה בספר. עכשיו, אם אתה מגיע לרמת מודעות, כנות ויושר עם עצמך, הבנה פנימית, שאתה באמת מודע לכך שכל המחשבות שאתה חושב הם מבוססים על הפרדה בין יש להם, אז בעצם אתה יכול, כשאתה רוצה, לקחת צעד אחד אחורה, אבל אתה לא רואה את ההבדל בין יש להם. אז מה שאתה אומר בעצם עכשיו, מה שאני רוצה לראות... ואין דרך אחרת.
שום דרך אחרת, לא מדיטציה ולא כלום. זאת הדרך, מעין בלתה. למה אני אומר? לא, למה אני אומר? למה אני אומר? כי הם מתיימרים להביא אותך להסתכל בלי שכל. הם שייכים לבלי שכל של הבן משוגעים. אני מדבר על הבלי שכל של החכמים. אני מסביר, ככה זה עובד. אין פה, אין איזה, ככה זה עובד. אתה צריך להביא לעומר. האם אתה חייב להרוס את זה? כן. כן, הנה, תשובה ישירה, כן. אז אתה אומרת, בשורה התחתונה, אין מצב שום מצד השכל, יש רק מחוץ לשכל. כל ראייה של מחשבה, לפי מה שאתה אומר עכשיו... עוד פעם. לא, זה לא הבנת, עוד פעם. יש אני. אני. יש את הנקודה, רגע, תן לי... יש אני. יש אני. שהוא במקרה אתה. אוקיי? יש אני. מה זה אני? אני זה משהו. מה זה אני? משהו. מה הגודל שלו? הכי קטן שאפשר. אחד חלקי סוף. כך אין סוף, אחד מתוכו זה אתה. עכשיו, האני הזה, הוא, יש לו כל מיני מחשבות, כל מיני דברים. אני החוצה. עכשיו, אתה נגיד רואה שולחן, השולחן הוא רחוק, רחוק, רחוק מהאני. כאילו, התווסף לך עוד אינפורמציה, ועוד אינפורמציה, ועוד אינפורמציה, ועוד אינפורמציה, עכשיו אתה רואה פה שולחן. אבל יש המון הרמות של אינפורמציה שהתווספו עד שראית את השולחן. אתה צריך אינפורמציה של חושים, של זיכרון, של צבע, של צורה, של משמעויות, של... עד שבסוף אתה רואה את השולחן ואתה מבין מה זו החוויה. כשאתה רואה שולחן, היא נשענת על המון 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 מסה של, של אינפורמציות. עכשיו, אתה צריך להגיע לאינפורמציה הראשונה. שזה השולחן, המקורי. לא, האינפורמציה הראשונה היא האני, וכאילו אתה צריך לראות את המחשבה, שיש מחשבה של אני, ושאתה כאילו, אתה כאילו קולט שהאני הזה נובע רק בגלל שאתה מבדיל בין משהו למשהו. עכשיו, אם אתה מגיע למודעות, עוד פעם, זה עניין של מודעות, עניין של פשוט מודעות. כמו נגיד בן אדם, נגיד שהוא שותה אלכוהול, והוא נגיד מסתול, ואז הוא יודע שהוא חושב את מה שהוא חושב כי הוא מסתול. או נגיד בן אדם שהוא מדמיין פילים, ואז הוא יודע שהוא מדמיין אותם. הוא כאילו מצליח לראות את הבחוץ של הדמיון. אז אני מדבר על דבר כזה, שאתה מגיע למצב שאתה יודע, אתה כאילו רואה את ההיווצרות של המחשבה בשורשה, אתה כאילו רואה איך המחשבה נוצרת, אתה כאילו רואה את המקום של היש והאין, ואז אתה בעצם יכול לקחת צעד אחד אחורה, ואז אתה לא רואה כלום. עכשיו, גם שאתה אומר אני, זה גם כאן מבוסס על יש והאין. יש אני. גם שאתה מרגיש אני, האני זה גם סוג של תחושה. אז התחושה עצמה מסתכלת על עצמה, באמצעות השלכה מתחושות אחרות, לא משנה, גם דימויים וזה, מסתכלת על עצמה, ואז אתה בעצם קולט שגם כשאני מרגיש את עצמי, זה בגלל שאני עצמי מבדיל בין מה שאני למה שלא אני, לא בין מה שאני למה שאני. וזה עצמו מבוסס על הבדלה בין יש לאין, אני מבוסס על מבדיל בין מה שאני למה שלא אני. וזה עצמו מבוסס על מבדיל בין מה שיש למה שאין, ואז אתה יכול להסתכל אחד פנימה, אבל אתה לא רואה כלום. אתה לא רואה כלום או שאתה גם רואה את השכל? אתה לא רואה כלום בצורה מוגדרת. השכל רואה כלום. כאילו השכל, מי מסתכל פנימה? השכל. אבל הוא מסתכל עמוק לפני הבסיס של עצמו. אתה מסתכל לפני השכל, אתה מסתכל לפני הגדרות של השכל. לפני הגדרות של השכל אתה רואה גם את השכל, הוא לא נעלם את השכל. נכון, אבל אתה לא רואה כבר. אתה מתכוון לומר שמה שיש לפני אמור לכלול בתוכו את כל מה שיש אחרי. נכון. נכון, אתה צודק, אבל הראייה הזאת היא כבר לא ראייה מוגדרת, כבר אין הגדרות בראייה הזאת. זה לא ראייה, הנה זה השכל, לא, אין ראייה. מה זאת אומרת אין הגדרות? אתה שואל שאלה נכונה, אבל כל תשובה שאני אתן לך היא לא נכונה. אז הכי קרוב שאני יכול... הכי קרוב שאני יכול, שבסוף אתה גם יכול להגיד הנה השכל, וגם לא באמת ראית אותו. אתה גם, כשאתה מסתכל לפני השכל, אתה רואה את הכל, אתה גם רואה את הצורות, כי המהות לא שוללת את קיומם של הצורות. אתה רואה את המחשבה ברגע שהיא נולדת. אתה גם לא רואה כלום. לא, אתה צריך לראות מה המחשבה הייתה לפני שהיא נולדה, לא אחרי שהיא נולדה, לא מאיפה היא נולדה, אתה צריך לדעת מה היא הייתה לפני שהיא נולדה. זה גם וגם בזמנים, לא? ואז בסוף אתה גם לא יודע כלום, ואתה גם יודע דברים מוגדרים. זה הכי קרוב. הכי קרוב זה שבסוף
אתה גם רואה הנה שולחן וכיסא, וגם אתה לא רואה לא שולחן ולא כיסא. אתה לא רואה כלום. ומה זה נותן? שום דבר. אני רק עושה. לא עושה לך שום דבר. נותן לך שאתה יכול להכין עוגות יותר במהירות. מה זה נותן? לא יודע, עד כאן, זה מורכב. זה זה לא נותן. אפילו זה זה לא נותן. אה? אבל שמה ללמוד את זה? אל תלמד את זה. עכשיו? אני עניתי לך. לא רוצה מזה כלום, בזבוז מה שאני אוכלה. כן, למה שאלת את זה בכלל? מה זה נותן? אני לא יודע. אוקיי. להיות מורשב, ב-100%. למה? איך זה קשה? הנה, יפה. הוא שואל איך זה, האם זה מחייב שאני מורשב 100%? מה אכפת לך מה זה נותן? תגיד מה אתה רוצה. עכשיו הוא רוצה כרגע, אני צריך להבין את זה. יפה, מה שזה ייתן לך, אתה יודע מה זה ייתן לך? מצד ההגדרה? מצד ההגדרה זה ייתן לך את הפטור מהרצון להבין את זה, כי תבין את זה. וגם זה לא כל כך נכון, כי בסוף אולי תרצה להבין את זה למרות שהבנת את זה. לא, אני כבר הבנתי את זה, אני לא רוצה להבין את זה. אז בכל מקרה אתה לא צריך את זה יותר. זה מה שאלת? טוב, לא משנה, הלאה. רגע, הבנו, חברים, אני רוצה להסביר, גם לי יש שאלה על זה, אני כבר הייתה תשובה אפילו. אני רוצה להסביר לכם עוד. התשובה שלך לא נכונה. אני שמח מאוד, ובכל זאת אני רוצה להגיד. אני שמח מאוד, אבל אני רוצה להגיד אותה בכל זאת. חברים, אני רוצה להעביר מסר. מדובר פה על רמת מודעות אולטימטיבית, לא מודעות של סוף שבוע ויפאסנה, כן? מדובר פה על מודעות. מדובר פה על מודעות. אבל אתה יודע, זה באונליין, לא שבוע. לא, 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 מה ההיבט הזה, לא מה ההיבט הזה, לא מה ההיבט הזה. מה ההיבט של העומק, שכמו שאתה מחזיק את הכיסא, אתה ודאי לך, אתה מחזיק ממשי, אתה רואה, אתה ממש חווה את ההפרדה של היש והאין. אתה כאילו ממש חווה את ה... אתה כאילו רואה, אתה ממש מרגיש, הנה אני מבדיל בין יש להן, הנה אני מבדיל בין יש להן. אתה כאילו ממש, כשאתה רואה שולחן, אתה רואה אותו מההפרדה של היש והאין שלו. ואז, ורק אז אתה בעצם יכול גם לראות אותו בלי הפרדה של יש והאין. אתה זוכר, אני אמרתי לך, תיקח את הכוס, נתחיל לנתח מאיפה באה לי החוויה. עכשיו אתה מנתח למה אני מרגיש את זה ולמה אני מרגיש את זה ולמה אני מרגיש את זה, עד שאתה מגיע שאתה מרגיש, כאילו אתה ממש חווה, אתה ממש מרגיש שאתה מפריד בנשן, אתה מרגיש את זה, זה לא אני בספר מפריד, לא, אתה מרגיש את זה. וכשאתה מרגיש שאתה מפריד בנשן, אז אתה יכול להפסיק להפריד, אז אתה כאילו יכול, זה עצמו נותן לך, אתה כאילו מגיע לגדר, וכאילו כמו גדרות, כאילו זה כמו שכבות, עוד שכבה, עוד שכבה, עוד שכבה, עוד שכבה, עוד שכבה, בשכבה הראשונה להפריד בין יש להן, ואז אתה מגיע לגבול, ואז כשהגעת לגבול, כאילו כשהבנת עד הסוף מה זה להפריד בין יש להן, זה בעצם אומר שהתחלת להבין מה זה לא להפריד בין יש להן. אז אתה אומר שלהרגיש זה יותר חזק מלהבין? אותו דבר, אין הבדל. אז למה אמרת את זה? אתה ממש מרגיש את זה? כי בשפה שלו, המילה מרגיש יותר מוחשית לו מלהבין. הנה, דוגמה, עכשיו שאלת אותי שאלה. שאלת אותי שאלה עכשיו. למה אמרתי מרגיש ולא מבין? עכשיו, אני ניתחתי. האם זה שאמרתי לו מרגיש זה אקראי או סיבתי? וזה הסיבתי. כאילו, אין דבר כזה שאני אגיד מילה ולא יודע למה אמרתי אותה. כאילו, אני יכולתי להגיד כי בצורה אקראית, ואז גם אם הייתי בודק, הייתי יכול לנתח למה בכל זאת באקראי עדפתי להגיד מרגיש. אבל פה במקרה, נכון, אבל פה במקרה זה גם היה לזה משמעות ספציפית. כי רציתי להביא לו בדימוי שמרביצים לו, הוא לא מבין שמרביצים לו, הוא מרגיש שמרביצים לו. מבחינתי, מרביצים לו, הוא חושב שזה מוחשי, מוחשי. אז לכן דיברתי איתו במושגים שלו. מבחינתי, למה הוא מרגיש שמרביצים לו? כי הוא מבין שמרביצים לו. זה אותו דבר. זה הבנה ותחושה וכל אותו דבר. מה אתה אמרת? מה שמעניין, זה, יש עוד משהו מעניין. שאתה חשבת שההבדל, נגיד מויפאסנה לדוגמה, זה ברצף.
לא, אתה דיברת על הזמן, אתה אמרת שבוע, שזה אני עושה. לא, התכוונתי להגיד, לא, לא, התכוונתי להגיד, חברים, אני מסביר לכם שזה ממש עניין של תחושה. זה כמו נגיד שיש בן אדם שמודע לזה שהוא בחלום, יש בן אדם שמודע לזה שהוא משחק כדורגל והוא מודע לזה שזה משחק, יש בן אדם שהוא משחק במחשב והוא זוכר, אני עכשיו באמצע משחק, אז הוא ממש מרגיש את ההפרדה. כאילו זה, זה משהו הכי עמוק שנמצא, הדבר, התחושה הכי ראשונה שקיימת, התחושה הכי בסיסית, זה התחושה שאני מפריד בין יש להם. התחושה הזאת היא התחושה הראשונה, אין תחושה לפניה, כי לפניה אם אתה לא מפריד בין יש להם, אין שום תחושה. זה משהו שקורה כל הזמן, למה שאתה אומר. נכון, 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 24 שעות ביממה רצוף, וגם עכשיו שאנחנו מדברים אתה מפריד, ואתה תמיד מפריד, אי אפשר לא להפריד. עכשיו זה סוג של מודעות על, כאילו אתה בקצה האחרון של המודעות, אתה אומר עכשיו גיליתי, אני מפריד בין יש להם, ואז אתה תופס אומץ, כי זה מפחיד, אתה אומר רגע מה, ואם אני לא אפריד בין יש להם, מה יקרה? לך תדע, אולי פתאום העולם יושמד. כאילו כל החוויה של העולם, שאתה רואה מולך עולם, כל העולם, שזה ממשי, הנה עולם, עולם. כל מה שממשי שיש פה עולם, זה רק בגלל שאתה מפריד בין יש להם. אם אתה תפסיק להפחיד בין יש להם, כולנו נעלמים. מה אתה מנסה לומר? בחוויה שלך, אתה בטוח, אתה בטוח. כולל להגיד. אתה בחוויה שלך בטוח, אתה שומע? אתה בחוויה שלך בטוח. תראה, המציאות בכל מקרה תהיה קיימת. אתה תמות, תחיה, אבל המציאות תהיה קיימת בכל מקרה. יש לך סוג של תפיסה כזאת, שהמציאות תישאר אחריך בכל מקרה. ואתה רק זז ובא והולך בתוך המציאות עצמה. ומבחינתך המציאות זה דבר מחויב, כאילו, מה, כל זה יכול להיעלם פתאום? כאילו, איפה זה ייעלם? איך זה יכול להיעלם כל מה שיש פה? מה שאתה אומר שאני יוצר את זה כל רגע ורגע. מה שאני אומר, שאתה גם יוצר את זה כל רגע ורגע, אבל אני בא להגיד, אני מביא אותך לחוות. שאלה מי זה אני, השאלה מי זה אני. שאלה מי זה אני, אני ההוא שיוצר את שניהם, מי זה אני יוצר? אבל אני מביא אותך למצב לחוויה, שאתה ממש הדבר הכי מוחשי לך. כל המציאות הזאת שהיא קיימת, שעל זה מוחשי לך שהיא קיימת, כאילו אתה לא העלית בדעתך שאולי היא לא קיימת. או בוא נגיד יותר מזה, גם אם אתה מעלה בדעתך שהיא לא קיימת, אתה אומר אבל בטוח יש אופציה שהיא קיימת. אני אומר אפילו האופציה שהיא קיימת, גם זה תלוי בך. זאת אומרת, אם אתה תפסיק להפריד בין יש להם, אפילו אופציה שהמציאות קיימת גם את זה אין. גם זה אי אפשר לדעת. עכשיו, וגם אם כל העולם יגיד לך שזה קיים, מבחינתך 100% זה לא קיים. כי אם אתה לא יודע, אז זה לא משנה שהם אומרים לך שזה קיים. אני מדבר על מצב שגם כל העולם יגיד לך זה קיים, זה קיים. הם לא קיימים מבחינתך, וזה 100% הם לא קיימים מבחינתך. זה לא אני שומע ואני מתווכח, רגע, הם צודקים או לא צודקים. הם, זה לא משנה מה, כאילו, זה כאילו כמו הרוח מדברת איתך. כאילו, אין, אתה לא, לא שמעת שום דבר. אז מה שאתה אומר בעצם, שנניח, יש את הנקודה שהמחשבה נוצרת, אז מבחינתך, שהמחשבה נוצרת זה היש, ורגע לפני שהיא נוצרת זה האין? לא. המחשבה נוצרת במפץ של היש והאין. וכמו שאני לוקח אותך מכונת זמן, מחזיר אותך למפץ הגדול, אומר לך, בוא תראה מה היה לפני ואיך נוצר העולם. משהו בחוויה. אם זה מעניין אותך, זה מה שאני מוכר. אחד מהדברים. לראות איך, איך העולם נוצר, איך, מה היה שם, מה קרה שם. אני מדבר על עכשיו, שהעולם עכשיו נוצר. כן, אבל אני אביא אותך למצב שאתה גם תוכל לעשות שדאון לנו. יום אחד ימאס לך מאיתנו. אתה פשוט אומר לעצמך את האמת, ואז אנחנו נעלמים. זה נראה לך דמיון, אבל אני מדבר לך ברצינות. עכשיו, זה קשור לזה שאנחנו בתוך העולם שלך, הכל קורה בתוכך, זה קשור לזה, זה לא בדיוק זה, זה קשור לזה. אם אתה עכשיו בגמור עושה את השאדון הזה, ואתה אומר לי, חזרתי מהשאדון. מי אמר שחזרתי? טוב. נו, נניח, בדימון, נו, אז. אבל אנחנו עדיין פה. אתה טוען שאתה פה. אתה יכול לדמור מה שאתה רוצה לספר לי על מה אחר, זה לא מה שאני חושב את זה. לא מקשיב. אני הבא. אבל נגיד, כן, הייתי פה אתמול. תקשיב, השאלה מה זה אומר לך, לא מה זה אומר, השאלה מה זה אומר לאדם עצמו, לא מה זה אומר לך, מה אכפת לי מה זה אומר לך, השאלה מה זה אומר לי. אם אני בחוויה שלי נגיד חווה, שעכשיו נוצר העולם, זה לא משנה לי מה, עם הזיכרון שלי, זה לא משנה לי שאתה אומר לי, אבל הייתי פה אתמול, נכון, אבל עכשיו נוצר לך זיכרון שהיית פה אתמול. לא, זה לא ככה שאלה. אתה אמרת שיש בהם כמו חוויה לפני העמי,
כאילו הלבוש של היש והם זה אני ואחר זה זה החוצה. עוד פעם. יש הם, אני לא אני. כן. כשאתה, אוקיי, אחרי שאתה משאיר... בוא נגיד שזה במכה אחת, זה כבר לא משנה כל כך. לא משנה, לא משנה לפעמים. אוקיי, אבל כיף זה... לא משנה, אני לא אני, שווה טוב, רע, רצון, לא רצון, חיסרון, כל המכות מצרים בבת אחת. אני לא אעשה את המכות. טוב, מה אתה הבנת? הבנתי שהמחשבה נוצרת כל רגע ורגע. זה סוג של, מבחינתי עכשיו... אוקיי, בדימויים שלך, אוקיי. כן, סוג של בריאה כל רגע ורגע. שיש איזשהו בסיס לכל המחשבות האלה. סוג של ים של כלום שממנו עולה המחשבות. זה גם לא בדיוק כלום, כי כשאתה מדבר עכשיו על כלום, אתה עדיין מתכוון למשהו. כשאתה עכשיו אומר את המילה כלום, אתה עדיין חושב על משהו מסוים. אני מדבר על הכלום הזה שהוא גם הכל, אני לא... אני מדבר על זה שכשאתה תגיע לשם, גם להגיד זה כלום, לא, לא, כלום הוא גם הכל. בסדר, אוקיי, אוקיי. הכל ולא כלום. אני מדבר על משהו אחר, לא משנה, אתה עדיין תופס אותו בצורה מוגדרת. כן, אם אני אגיד לך... אתה עדיין, רגע, אתה עדיין מתכוון לומר שזה לא שולחן. תראה, אם אתה רוצה להסביר... אני אסביר, לא, תקשיב רגע, אני מחדר לך שאתה עדיין תופס כלום, הכל, לא משנה מה אתה תופס, אבל אתה לא מדמיין שזה גם רק שולחן. אתה לא אומר הכל נובע מרק שולחן, נכון? כאילו גם כשאתה אומר לי שכלום, הכל, לא משנה, אבל אתה לא באמת מתכוון להכל הכל כזה, אתה לא מתכוון לרק שולחן. אתה אומר, לא, לא, זה הכל וכלום בו זמנים. אני מדבר על הרגע לפני שמתהווה השולחן בגלל. מבחינתי, לפני שנוצר השולחן. למה אתה צוחק? מה אתה הבנת? אני צוחק. הוא לא צוחק ככה זה הפנים שלו. טוב, טוב, מה הבנת? מה הבנת? מה הבנת? לא, אני צריך להתראות שולחן, כי אני לא... לא יודע, זה לא נראה לי מדויק. ברור, אתה היית שם, איך אתה אומר, אתה יודעת, זה עוד לא טועמת לי את הרישומים. אתה זוכר שאנחנו דיברנו, ריכוז, אתה זוכר שאנחנו דיברנו, ואז אמרת, המהות היא הצורה, משהו כזה. אז אמרתי לך, היא רק הצורה, האם השולחן מהווה את הקיר, אתה זוכר? היא הצורה היא מהות. שאלתי אותך, האם השולחן מהווה את הקיר? אתה זוכר? כן. יפה. האם אתה מסוגל להתייחס לשולחן כאילו הוא ההוויה של המציאות? אנחנו מדברים על דברים נמוכים, אתה אומר, זה לא מעניין, דברים גבוהים, לא, קשה מדי. לא, אני חלודה. כל מה שאני באתי להעביר מסר... אתה תגיד בחוץ, ראיתי אותו. אתה מה? ריכוז. כל מה שבאתי להעביר מסר זה שגם כשאתה מדבר על כלום, גם כשאתה מעמיס על זה כלום, הכל, לא יודע, כן יודע, אתה עדיין מדבר על דברים מוגדרים, והראיתי לך למה אתה לא מתכוון. מספיק שיש דבר אחד, שכשאמרת את המילה כלום, לא חשבת עליו, אז הוא אומר שהכלום שלך הוא עדיין מוגדר. כשאתה אומר את המילה כלום, מספיק שיש דבר אחד שלא חשבת עליו באותו רגע, זה אומר שהכלום שלך הוא מוגדר. כשאמרת כלום, התכוונת למלא דברים, אבל האם התכוונת גם למילה שולחן? אני התכוונתי לדבר הזה שיש בו את הכל. יפה, אז הוא עדיין עכשיו... מוגדר, אז הוא עדיין מוגדר. וכשאני מדבר על כלום, אני מדבר על משהו אחר. אני מדבר על כלום מסוג אחר. תן להבין את הכלום הזה, אתה מדבר על הכלום מהות. כן, כן. טוב. כלום שלך הוא כלום, אני מדבר על כלום יותר גדול. מה מדבר על הכלום שלך? טוב, נו, אז מה, אז מה אתה רוצה לומר או... מה יבדה בין שני הכלומים? אכפת לך. טוב, בוא נמשיך. אתה רוצה להגיד עוד משהו? לא, אני באתי. אוקיי, אז נמשיך משהו. רבי נחמן אמר למישהו פעם, אמר לו, תקשיב. כל מה שאתה רואה, אתה אומר לו, תסתכל, אתה רואה את העולם? הכל זה בשביל הבחירה. הכל זה בשביל הבחירה החופשית. שתהיה לך בחירה חופשית, יש עולם. מה המובן הפשוט של המשפט? המובן הפשוט, אתה יודע למה לא יברת העולם? שתהיה לך בחירה אם לבחור בו, לבחור בזה, לבחור בזה. אבל מה המובן העמוק יותר? העולם עצמו קיים, אתה חושב שאתה יכול לבחור אם הוא קיים או לא קיים. זאת אומרת, כל העולם הזה, אתה יכול לבחור האם זה קיים או לא קיים, אתה יכול לבחור שזה גם לא קיים, יש לך אופציה להגיד ששום דבר לא קיים, גם זה יש אופציה. אופציה זה אומר גם לחוות את זה ולהרגיש את זה. עכשיו תשאל, מי מרגיש? מי מרגיש? אתה רואה את שובה, בסוף שתרגיש את זה. למה אני מרגיש שם? כי זו השאלה שקופצת. רגע, אז אם אין עולם, אז מי מרגיש שאין עולם? מה זה, איך אפשר להרגיש בלי עולם?
עכשיו אני אתן לכם עוד סיפור, עוד סיפור מרבי נחמן. רבי נחמן אמר למישהו משהו. רבי נחמן אמר למישהו, אמר לו תקשיב, אתה חושב שאתה חסיד שלי, אבל הוא אמר לו יבוא יום שכל העולם יהיה נגדי, ואני אהיה בצד אחד, וכל העולם בצד השני. ואז נראה למי אתה שייך. זאת אומרת, עד, מה זה בעצם אומר? עד שלא ידעת למצב שכל העולם בצד אחד, ורבי נחמן בצד השני, אתה עוד לא הבנת מכלל מה זה רבי נחמן. זאת אומרת, אני עצמי, יום אחד נפל לי הסימון שרבי נחמן הוא בצד השני של העולם. לא בצד שאנשים חושבים שהוא לא צודק. זאת שכל הקיום של המציאות הזאת זה סותר את מה שהבנתי אותו. אז אמרתי, או, עכשיו במי אני בוחר? בעולם או במה שנראה לי יותר אמיתי? ובחרתי מה שנראה לי יותר אמיתי, ואז קיבלתי את שניהם. ואיך ידעת מה יותר אמיתי? מה שהרגשתי. מה זה אמיתי? מה שהרגשתי. אתה לא שמחת על ההרגשה שלך? אין לך ברירה, זה לא שמחתי. אתה מגיע למצב שאתה... שאלי דיבר פה על ההרגשה. אתה מגיע למצב שאתה... מה אתה מרגיש? אתה מגיע למצב שאתה לא סומך על הרגשות שלך. זה רגש מחויב, זה לא רגש אפשרי. אתה לא יכול להטיל בו ספק. זה משהו שהוא אבסולוטי. טוב, שאלות על הנושא הזה? כן. אתה אמרת קודם, רק משפט אחד, אמרת שהתחושה מתבוננת. עכשיו, יש תודעה שמתבוננת. מה זה תודעה? מה זה תודעה? תחושה. ראית את התשובה? תחושה, מחשבה. תחושה, מחשבה, רצון, זה אותו דבר. שרואה את כל זה. רואה אובייקטים, הכל זה אותו דבר. לראות זה אובייקט. תחושה זה אובייקט. הכל זה אובייקט. אתה קשה לך להבין את זה, כי אתה אצלך סידרת לך בראש, לא, זה הרצון, זאת התודעה, זאת התחושה של התודעה, התודעה חושבת על הרצון שמרגיש את הדבר. סתם. לא נכון, תחושה, הרצון, חושב, מרגיש, שווה. למעשה, לאט לאט מהשיחות האלה נדבר שכמעט כל מילה מדברת את הכל. בסוף אתה תגיע שכשתגיד שולחן, בסוף אתה תגיע, כשאתה אומר שולחן, אומר מהות, זה אותו דבר. למרות שזה בדיוק שני קצוות הפוכים, כי זה מוגדר. כשאני באתי לגבור, מבחינתי רגש, תחושה ממחשבה, זה היה דברים שונים. השאלה באיזה עומק, השאלה באיזה עומק, השאלה היא באיזה רובד של מציאות אנחנו נמצאים. אבל יש מודעות שאם אין עוד, נגיד, עכשיו אני מודע לכל הסיטואציה הזאת, אני מודע נגיד למה שלא שמותי בראש. היא קיימת, המודעות הזאת. אם היא קיימת, לא משנה, תקיף את זה מקיף יותר גדול, ואז מהפרספקטיבה של אותו מקיף, זה אותו דבר, מה מסובך לך? קח את כל מה שישנו, תעשה עיגול סביב, תתחבר לתודעה של העיגול, עכשיו זה שווה. תלוי מאיזה עומק אתה מסתכל. יש עוד משהו. אבל התחושה עצמה זה לא משהו חי שיכול להתבונן, אתה צודק, נכון, ולכן זה הוכחה שאני משקר. הנה, יש לך כבר הוכחה שנייה. אתה מבחינתי פסול ברגע שאתה מדבר בצורה ודאית כעובדות. אתה מדבר בצורה עובדתית, אבל לא התחושה מתבוננת. אם אתה בטוח בזה, אז מה אתה שואל? הנה, יש לך כבר הוכחה שנייה שאני משקר. או שאני משוגע, או שאני משקר, אה? יש תסביר. למה שאני אסביר? אתה בטוח מה שאתה אומר, למה שאני אסביר? לא זה בטוח, זה מחויב. למה שאני אסביר? אתה מציג עובדות. למה שאני אסביר? אתה מציג עובדות. אני אומר שאתה משקר. אתה אומר שאני משקר, אז למה שאני אסביר? מה יש להסביר? מה יש להסביר? אתה מדבר בצורה עובדתית. אתה מציג, אתה עם כל הזה, עושה דאווין של אני יודע. אז אתה יודע, אז מה אתה רוצה? שאלה, מה שאתה יודע. זה חלק, כאילו, ראיתי כאילו שהוא כאילו עושה מחויב אחד, אז לא מפנה חלל פנוי, שתכניס אותו לי לדבר. כשאתה מדבר בצורה אפשרית, אני לפעמים עונה, לפעמים לא עונה. כשאתה מדבר בצורה מחויבת, אני גם לפעמים עונה, לפעמים לא עונה. אבל כשאתה מדבר בצורה מחויבת, אתה אומר, בשביל מה לי להתאמץ? למה כאילו? מאיזה סיבה? זה פשוט מגדיל את המאמץ, אתה מבין? אם אתה בטוח במשהו, זה מגדיל את המאמץ לשכנע אותך בהפך. אז אני אומר לך, אז מה שאני עושה, אני פשוט אומר, אתה בטוח בזה, תשאר שם, זה הכל. עכשיו, אתה צריך לקבל כנס, אני מסביר לך פרקטית. אתה כשאתה מדבר, אם אתה מדבר בצורה מחויבת, לא מגיע לך לקבל תשובות. לא, עכשיו למה? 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 כי אנחנו יושבים פה יום אחרי יום, יום אחרי יום, מסבירים לך, אתה בטוח? אז מה אתה אחרי כל כך הרבה זמן שאתה יושב פה, אתה יושב ועושה דאווין, שאתה מדבר לי בצורה מחויבת על דברים שאתה לא מבין מהם? כאילו אתה עצמך לא, אתה באמת מבין מה זה תחושה, מה זה תודעה, איך היא מרגישה, אתה באמת מבין את זה כאילו באבסולוטי? אני לא עושה. אז למה אתה מדבר כעובדה? למה אתה מציג את הדברים כעובדה? למה? כי אני
כמו דברים אחרים שאנחנו מדברים עליהם. כשאני אומר משהו, אל תציג לי עובדה שאתה לא בטוח בה. מה זה? זה לא נכון. עכשיו אתה מטעה את עצמך, זה לא אמת. אם אנחנו הולכים ברחוב, תגיד לי הנה שולחן. אבל אם אני מציג תיאוריה, לא יכול להיות שאתה תגיד לי זה לא נכון, כי ותציג לי עובדה שאתה לא בטוח בה. זה לא רציני. זה נשמע פחות סביר, אוקיי? כי בחוויה שלי... ריכוז, אני אמרתי משהו, אני אמרתי משהו, אני אמרתי משהו, הצגתי רעיון. אתה אומר שהרעיון הזה לא נכון, כי ואתה מציג עובדה שאתה לא בטוח שהיא נכונה. אז למה שאני אתייחס אליך ברצינות? אני מייחס אליך שיותר אמיתות... אתה בטוח שהיא נכונה? לא, אבל אני מייחס יותר אמיתות לחוויה שלי מאשר... מאשר לדברים שנאמרים מבחוץ, אוקיי? כשאתה מציג את הדברים, אתה לא מציג אותם בתור האם זה מסתדר עם מה שאני מרגיש? אתה לא אומר, תראה, אליעד, אמרת שככה וככה. אני מרגיש שככה וככה. האם זה מסתדר? איך זה מסתדר? אולי זה לא מסתדר? מה אתה אומר על מה שאני מרגיש? אולי כשאני יודעתך, אתה לא. אתה מציג, אבל אני אומר משהו, ואתה אומר לי, תראה, זה לא נכון כי, ואז אתה מביא לי משהו שאתה לא מתכוון אליו. אז זה בסדר, כאילו לא בסדר, אתה צודק. כאילו אין טעם לדבר. ההוא שישב פה פעם, אחד המפגשים, בקבוצה שאמרתי לו שהוא לא רציני, ישבתי איתו, בא עם הדאווין שהוא מבין, אז אחרי כמה דקות, שני משפטים, הוא לא בטוח בשום דבר. אוקיי, עכשיו הוא בקבוצה עושה דאווינים שהוא מבין, והוא מבין, והוא מבין, ואני אומר דברים, הוא אומר הפוך, והוא כאילו מדבר כאילו הוא מבין. מאיזה? אתה לא זוכר, הוא שהיה פה, שבא, עשה לנו איזה... זה הבמה? כן, והוא עושה דאווין שהוא מבין ומבין מבין. מי אתה עובד? אז מה עשית פה? מה עשית? הסברתי לך, אתה בטוח? מה אתה מוציא את זה מהפה שלך? אתה בטוח? עכשיו, יש פה פשע יותר גדול. יש פה פשע יותר גדול. לפעמים בן אדם אומר דברים... כן, סמך. עכשיו, יש פשע יותר גדול. מה הפשע היותר גדול? לפעמים אתה יכול להגיד דברים שאתה בטוח בהם בצד השכל, אבל מה שהוא אמר לדוגמה, זה לא דברים שהוא בטוח בהם בצד השכל. זה כן. בצד ההגדרה שלהם? בצד. אתה יודע מה זה נקרא בטוח בצד השכל? לא כמובן אני מסוים. אתה יודע מה? יפה. בטוח בצד השכל פירושו שברמה ההגדרתית לא יכול להיות שהם לא יכולים. מה שאתה אמרת קודם, זה לא דברים שברמת ההגדרה הם מחויב שהם נכונים. אז כשאני אומר משהו, ואתה אומר לי דברים... שאתה חושב שהם נכונים, ואתה עצמך יש לך ספק, אתה מדבר על מושגים שאתה עצמך לא ברורים לך עד סופם, ואתה מציג את זה כעובדות בצורה מחויבת, אז אני אין טעם לבזבז עליך זמן. אולי כן אפשר להגיד שזה מצד השכל. אני לא יודע, אני לא סגור על זה. אם זה מצד השכל, זה אומר שאתה בטוח שאני משוגע. אם אתה, מה שאמרת, אתה בטוח שהוא נכון מצד השכל, ובשכל זה מחויב, זה אומר שמה שאני אומר, זה בטוח לא נכון מצד השכל, אז למה אתה שואל? בשורה התחתונה, כשאני מציג משהו, או כשמישהו מציג משהו, או כשאתה יושב בלילה במיטה, דוגמה, ופתאום בא לך איזה מחשבה, שאומרת לך, אולי משהו מסוים, אם אתה שולל אותה באיזה דאווין של אני יודע שזה לא נכון, מגיע לך להתקע בבוץ של עצמך. שוקד. לא, שישאר איפשהו, זה העונש הכי גדול. נסביר עוד פעם, כי הזלזול במה שאני אומר הוא לא בי, אני לא אכפת לי. אני מבחינתי מה שאתה רוצה תגיד זה יותר טוב, ככה אנחנו יכולים יותר זמן לדבר. כי אם אתה תסכים איתי, יגמר לנו מה לדבר. תבין? אבל עכשיו נסביר כזה דבר. הגישה שלך היא שגויה לא רק ביחס אליי, היא ביחס לעצמך שגויה. כי בראש שלך רצות תיאוריות שיכול להיות שהן נכונות, אתה דוחה אותם ומזלזל בהם בדאווין של אני בטוח שזה לא נכון. אתה לא באמת בטוח שזה לא נכון, אז מה אתה מזלזל בהם? ואם יש לך שכל גשמי, אז אתה גם מבין למה אני מתכוון. כי בלב שלך, בראש שלך, במחשבה שלך, יש לך מחשבה שאומרת, מה אתה יודע בכלל? אין הבדל בין שלהם. אתה מזלזל בה, אתה אומר, מה פתאום? אבל אני בטוח שיש הבדל בין שלהם. זאת אומרת, אפילו מה שאתה בטוח בו מצד השכל, גם אותו אל תהיה בטוח בו. כל שכן דברים שאתה לא בטוח במצד השכל, אתה אפילו לא, ואתה יודע שאתה לא בטוח בהם. אפילו מה שאתה בטוח מצד השכל, שאין אפשרות בעולם שגם יש, שגם רק יש וגם רק אין, אתה בטוח, גם בזה אל תהיה בטוח. שזה
יזרום לך בדם שאתה לא בטוח, שכאילו שהחוויה שלך תשתנה. ממש, כאילו אתה ממש חש את חוסר הביטחון שלך בדבר שאתה הכי בטוח בו. אז אתה בעצם חווה את ה... אבל אם אתה עושה דאווין של אני בטוח, אני בטוח, אז שר, ממש אתה בטשר, בצמצום של עצמך. אתה יכול להסביר לי איך זה? מה? אתה יכול להסביר לי איך זה שאני... לא. אני רוצה שתסביר את מה שהבנת. את מה שהסברתי עכשיו. כי אם אתה תשנה את הגישה, אז מעצמו ההסברים מסתדרו. לבדוק את עצמי, לא להגיד דברים שלא בטוח בהם. בפרט, כשאתה מציג סתירה למשהו שאומרים לך, או לרעיון אחר, אוקיי? אוקיי. יפה. עכשיו, אני הסברתי לך קודם, מה שאלת? שאלה. למה אני אומר שזה שווה, אבל זה לא שווה, נכון? כן. מה נתתי לך תשובה? נתתי גם תשובה, רק אתה לא היית מרוכז, כי היית בטוח במה שאתה חושב שאתה בטוח. נתתי תשובה. תשובה, תלוי באיזה עומק של מציאות מסתכלים. אם אתה מסתכל בעומק חיצוני, ברור שיש הבדל ביני לבין שולחן. אם אתה עושה עיגול סביב, אתה פשוט לוקח את כל מה שאתה יודע, תקיף בעיגול, שים את העיגול על העיניים, ואז אין הבדל בין הדברים, הם באותו רמה, זה הכל. דהיינו, אני לא שולל את מה שאתה מרגיש. גם אני ביום יום חושב שיש הבדל בין גוף, לתודעה, לרגל, גם אני חושב שיש הבדל. אבל אני יודע שההבדל הזה הוא בעומק מסוים, אבל אני יכול ללכת אחד אחורה ולראות שאין הבדל. מה ההבדל בין היד שלי לתודעה שלי? שתיים זה אותו דבר. אני אומר את זה... אתה לא סותר את מה שאמרתי, אני לא סתרת את מה שאמרת. אני לא שואל את החוויה שלך, אני אומר לך שיש עוד תקיף. אתה אומר לי, אבל התודעה היא לפניהם. נכון, אתה צודק. אבל שים עיגול שבתוכו תכניס גם את התודעה וגם את השאר, תקיף, אז תקבל אחד שזה יותר אחד. כן, אני עדיין לא מבין איך תחושה יכולה להתבונן במשהו. אם אני מודע לתחושה, איך התחושה יכולה להיות מודעת? התחושה לא מתבוננת, התחושה חשה. אני מסביר לך עוד פעם, זה הכל משחקי מילים. בשפה שלנו, לזה קוראים תחושה, לזה קוראים מתבונן, לזה קוראים מבין, לזה קוראים מרגיש. בתכלס זה אותו דבר, מתבונן, מרגיש, רוצה, יודע, זוכר, אותו דבר, רק בעוצמות שונות. כן, זה הולך אחרי זה, המידע הזה של החושים אחרי זה הולך אחורה אליי. אני מסביר לך עוד פעם, בשפה שלנו אנחנו מפרידים בין חושים, מידע, מחוץ לחושים, מתחת לחושים, דרך הזיכרון, בעבר, בעתיד, אנחנו מבדילים. אבל תלך לעומק של התפיסה, אין הבדל בין... אני יכולתי להגיד התחושה המתבוננת, ויכולתי להגיד ההתבוננות חשה. ויכולתי להגיד ההתבוננות זוכרת, ויכולתי להגיד הזיכרון רוצה. זה אותו דבר. אין הבדל, אין הבדל. עכשיו, כשאני אומר אין הבדל, זה לא ברמת משחקי מילים. אם אתה תבין מה זה זיכרון, תבין, תראה שזה תחושה. מה זה רצון? רצון זה גם תחושה. מה זה לדעת? לדעת זה רצון. לדעת שיש פה שולחן, פירושו להרגיש חיסרון של משהו לא שולחן. כשאני בזמן ומקום מסוים חסר לי את כל הדברים שהם לא שולחן, אני בעצם יודע שיש שולחן. לדעת שיש שולחן, פירושו שכשאני יודע שפה עכשיו יש שולחן, זה בעצם אומר שפה עכשיו אני חווה שחסר לי את כל משהו לא שולחן. זאת אומרת שאני יכול לתאר את זה באמצעות אני יודע שיש שולחן, ואני יכול להגיד אני רוצה שפה ועכשיו יהיה את כל הדברים שהם לא שולחן, ואז בעצם קיבלתי שאני יודע שיש שולחן. להגיד אני יודע שיש משהו, זה כמו להגיד אני רוצה את משהו לא. עכשיו אפילו המילה רוצה ויודע זה אותו דבר. אתה יכול להרגיש, מה זה מרגיש? את מה שלא פה אני לא מרגיש, מה שפה אני מרגיש. את מה שפה אני יודע, את מה שלא פה אני לא יודע, את מה שפה אני רוצה, זה אותו דבר. אתה רוצה הסבר? לא. זה יפה. שאלה. ככה, לא בא לו, ראית? אתה אומר, כל הזמן שמתי לא כל הזמן לחסות. לפעמים. לפעמים. לדוגמה, עכשיו דיברת על זה, על הזום אין זום אאוט. זום אין זום אאוט, בשורשו לא בשורשו. אבל זה עדיין עושה הבדל. אתה צודק, נכון. ראית את זה אפי? אתה צודק, נכון. אין מצב שאתה רואה שניים בפורטו. שתגיע, אתה גם צודק, גם נכון. שתגיע לסוף, בשפה שלנו, אני חייב להגיד לך,
אין-אוט. זה כמו רמז, אבל זה לא באמת כשתגיע, לכן אמרתי לו קודם, שמבחינתו כשהוא מדבר על מהות, הוא לא, אם הוא לא, אם הוא לא, הוא בראש באותו רגע, הוא לא חווה צור, את כל צורה בפני עצמה, אז הוא לא יבין מה זה אמור. כשתגיע לסוף, זה יסתדר לך. טוב, הבנו? ואז כאילו אתה מפסיק לנתח, לא, עוד פעם אתה, עוד פעם אתה, לא. בסוף אין אצלך הבדל בין לנתח ללא לנתח, אבל בו זמנית לפעמים אתה מנתח, לפעמים אתה לא מנתח. מה אתה רוצה? וקיבלת תשובה, קיבלת תשובה.